לכבוד הוא לי ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, פרופסור ישעיהו שי כץ. פרופסור כץ הוא מנהל מחלקת ההרדמה שלנו ברמב״ם, ולפי מחיאות הכפיים אני יודע שכולם מכירים אותו, אבל אנחנו נציג אותו בקצרה. פרופסור כץ, יליד רמב״ם, הוא בוגר הפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית בירושלים, הוא בעל תואר דוקטור במדעי הרפואה בפרמקולוגיה מהטכניון. עם סיום לימודי הרפואה, התמחה פרופסור כץ בהרדמה כאן אצלנו ברמב״ם, בהדרכתם של פרופסור ג'סמון בירקן ודוקטור בנו רוזנברג, שעובד חלקית במחלקה עד היום. הוא שימש פרופסור אורח במחלקת ההרדמה של בית חולים הרמן ממוריאל באוניברסיטת טקסס יוסטון, ארצות הברית. בין השנים 1996 ל-2006 ניהל את מחלקת ההרדמה בבית חולים העמק באפולה, והוא מנהל את מחלקת ההרדמה שלנו זה כעשור. פרופסור כץ הוא גם חוקר פורה, הוא מנהל את מעבדת המחקר להרדמה כאב ומחקר עצבי. תחומי המחקר העיקריים שלו הם פרמקולוגיה של חומרי הרדמה, הרדמה בניתוחים קרדיו-וסקולריים, נאורומוסקולר ג'אנקשן ואפופטוזיס של תאים נוירונליים במערכת העצבים המרכזית. פרופסור כץ פרסם מעל 100 עבודות מדעיות בספרות העולמית מהשורה העליונה, פרקים בספרים וסקירות. הוא הדריך ומדריך תלמידי מחקר לתארים מתקדמים, וזכה במספר מענקי מחקר נכבדים. לפרופסור כץ 7 פטנטים בנושאים הקשורים להרדמה ומכשור להרדמה. על פעילותו המחקרית זכה פרופסור כץ במספר פרסים, ביניהם מזכיר רק את פרס הרשל ריץ בטכניון על חדשנות מדעית. נושא הרצאתו הבוקר, מה בהרדמה, עבר, הווה ומבט לעתיד. פרופסור כץ, בבקשה. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שהקדמתם והגעתם הבוקר להרצאה, כבוד הוא לי, ותודה לפרופסור שרגא בלזר ידידי על ההצגה המרתקת. הבניין הזה שאתם רואים כאן מולכם בתמונה, זה הבניין של, בעל ארכיטקטורה היפהפייה, הבניין של בית חולים מסצ'וסט ג'נרל הוספיטל, שנקרא גם מס ג'נרל. הבניין הזה הוקם והשלם בשנת 1811, וזו תמונה שצוירה לידי ג'ון טיילור ארמס. שנה לאחר הקמה של הבניין הזה, ג'ון וורן, שהיה כירורג והיה אחד מגדולי הרפואה, הקים וגם הקים את הבניין של מס ג'נרל, היה הרוח החיה במערכת הזו, החליט לפתוח עיתון. לעיתון הזה הוא קרא New England Journal of Medicine and Surgery. העיתון הזה יוסד בינואר 1812, והמאמר הראשון שהוא פרסם היה Remarks on Angina Pectoris. נפלאות דרכי הגורל, הבן שלו, שנקרא די דומה לשמו, ג'ון קולינס וורן, היה מעורב בשני האירועים הגדולים ביותר שהיו קשורים להרדמה. אחד מהם זה היה הגילוי של נייטרוסוקסיד, גז ההרדמה הידוע, והשני הגילוי של האתר. בהחלט זכות גדולה לבן אדם להיות מעורב בשני אירועים כאלה. מילה אחת לגבי ההיסטוריה של גז ההרדמה, נייטרוסוקסיד, the laughing gas. Its anesthetic effect was only established towards the end of the 18th century. Surgeons showed no interest in laughing gas. Instead, it became popular in the drawing rooms of the upper classes. בדרך כלל כשרופאים רוצים לעשות ניסוי, הם מעדיפים שחיית הניסוי לא תהיה הם, אלא מישהו אחר, חולים, חיות. יש מעט רופאים שמוכנים גם לנסות על עצמם את הדברים שמפתחים או שממציאים. אחד מהם זה היה הורס וולס,
שהוא היה גם רופא שיניים. בכלל, כל התחילה של הרדמה קשורה לרופאי שיניים. הוא החליט לעשות ניסוי על עצמו. הוא הכיר את הגז ניטרוס אוקסיד, ואז... inhaled the sweet smelling gas several times and soon lost consciousness. מי שתופכים לו על הלחי זה הורס וולס. With his patient anesthetized by the laughing gas, John Riggs was able to remove a wisdom tooth without causing Wells any pain at all. אז 11 בדצמבר 1844. Wells went and talked to Dr. Warren at the Mass General Hospital and explained to him that what he had observed and arranged to have a demonstration. Now, what happened was that the patient came in and Wells administered nitrous oxide to the patient. And once surgery was started, the patient screamed in pain. And so, of course, Dr. Warren then started to have doubts about whether this was in fact an anesthetic agent. זאת אומרת, הניסוי הראשון למעשה נכשל, ומה שכתוב פה humbug, זאת אומרת, אחיזת עיניים. מפגש יותר מוצלח היה לג'ון וורן עם האתר. אני אביא איזה סרטון קצר שיתאר את המפגש. On October the 16th, 1846, the first public demonstration was given at Massachusetts General Hospital in Boston. In front of an audience of specialists, the celebrated surgeon, John Collins Warren, was to remove a tumor from the neck of a patient anesthetized with ether. William Morton had had a glass inhalation device specially made for the operation. Inside it was a sponge soaked in ether. Warren used his scalpel with the assuredness and speed which, up to the advent of anesthesia, were crucial if an operation was to be successful. זה היה הניתוח הראשון תחת הרדמת אתר. והאירוע הזה מתואר במאמר של ביגלו בעיתון, באותו עיתון, בבוסטון מדיקל סרג'רי ג'רנל, ב-18 בנובמבר 1846, ואנחנו רואים כאן את השמות של המחברים מורטון ווורן, אנשים שהיו שותפים לאירוע הזה. בשנת 2012 נחגג יובל ה-200 של העיתון New England Journal of Medicine. לרגל חגיגות ה-200 הוחלט על ידי מערכת העיתון לבחור את המאמר המצטיין ביותר, המאמר הטוב ביותר מהעיתון New England Journal of Medicine. וצריך לקחת בחשבון שבעיתון הזה מתפרסמים העבודות שבעצם קובעות את כל עולם הרפואה בעצם, והעיתון הזה נחשב לעיתון היוקרתי ביותר. במבדק הזה של ה-New England Journal of Medicine נבחר המאמר הזה שהצגתי קודם לכן, המאמר על גילוי האתר, בתור המאמר הטוב ביותר שנוצר בכל 200 שנות העיתון. זה רק מורה לחשיבות של הממצא הזה. ולא רק זה, זו התמונה בעצם, אם אתם זוכרים, מתוך הסרטון, שמראה את מה שנקרא אתר דיי, אותו היום שבו התגלה לראשונה, הוצג לראשונה הנושא של האתר. וגם זה אפשר לראות כאן, שזה הציור אחד המבוקשים ביותר בעולם, אחד הציורים הכי נפוצים בעולם בהקשר של רפואה בכלל. כך נראה כיום האתר של בית חולים מס ג'נרל. אתם רואים, בעצם דומה קצת למה שקורה אצלנו, בינוי עצום, שינוי דרמטי של המבנה עצמו. אבל דבר אחד נשאר בתוך כל המבנה הגדול הזה, קצת דומה לבניין האבן שלנו, הבניין שבו ניתנה הרדמה בפעם הראשונה. כיום נמצאת שם המחלקה הנוירוכירורגית, אפשר לראות את זה בתמונה למעלה, אפשר לראות את הכיפה היפהפייה של הבניין, ואפשר לראות את אותו האולם הדום שבו ניתנה הרדמה ראשונה על ידי מורטון.
כשאנחנו מדברים על הרדמה, באופן הקלאסי אנחנו מתארים אותה כמשולש שווה צלעות, שבו יש לנו ייצוג של שלושת המרכיבים של מה שנקרא הרדמה. יש לנו היפנוזיס, השינה, יש לנו את רפיון השרירים, muscle relaxation, ואנלג'יזיה, שיקור כאב. במגילת העצמאות של ארצות הברית כתוב שכל האנשים נוצרו שווים, אבל החיים הם לא כאלה, וג'ורג' אורוול בחוות החיות אומר, נכון שכל האנשים שווים, אבל יש כאלה ששווים יותר. אז זה בעצם מה שיש לנו בהרדמה. לא כל ההרדמות שוות, לכל אחד צריך לתפור את ההרדמה הספציפית שלו. יש כאלה שנזקקים יותר להיפנוזה, יש כאלה שנזקקים יותר לרלקסציה, יש כאלה שנזקקים יותר להרפיית שרירים, ואנחנו בעצם תופרים לכל אדם ואדם את החליפה המתאימה לו. אז נתחיל בנושא של רלקסציה. אז קודם כל, הרפיית שרירים יכולה להינתן רק דרך פרנטרלית. הכוונה לדרך פרנטרלית זה דרך שניתנת או דרך השריר או דרך הווריד. כשאנחנו נותנים הוראה לאיבר, לזוז, אנחנו משדרים מתוך המוח סיגנל. הסיגנל הזה מגיע דרך הצב מוטורי לשריר, עובר דרך הסינפסה. אנחנו רואים את פוטנציאל הפעולה. כתוצאה מפוטנציאל הפעולה הזאת, גרנולות שנמצאות בקצה הצב משתחררות לתוך המרחב הסינפטי. אנחנו רואים שתי מולקולות נקשרות לרצפטור לאצטיל חולין. כתוצאה מכך יוני סודיום נכנסים לתוך התא וגורמים להפעלה שלו, ואנחנו רואים את הקיבוץ. בסוף ההפעלה האצטיל חולין מתפרק על ידי אצטיל חולין אסטרז למרכיבים שלו, חולין ואצטיק אסיד. כתוצאה מכך אנחנו מקבלים הרפייה של השריר. כעת, כדי לקבל רלקסציה באופן פרמקולוגי, אנחנו צריכים להזריק חומרים שגורמים להרפייה. איך ההרפייה הזאת נראית באופן דמונסטרטיבי בסרטון הקרוב? אנחנו רואים את חומר ההרדמה, חומר ההרפייה, במקרה זה נקרא רוקורוניום. הוא נקשר לקולטן, לאצטיל חולין, לא מאפשר לאצטיל חולין להתקרב לסינפסה, וכתוצאה מכך לא נוצר אותו פוטנציאל הפעולה שמפעיל את העצב. כעת, למה אנחנו משתמשים ברלקסציה? באיזה מצבים? אז דבר ראשון, אנחנו משתמשים רבות ברלקסציה לבצע אינטובציה. דבר שני, אם אנחנו רוצים שהחולה לא יזוז במהלך ניתוח, אנחנו נותנים משתקים. וגם אנחנו משתמשים לא מעט להנשמת חולים כדי לאפשר את ההנשמה שתהיה כמה שיותר יעילה. כדי להדגים את המושג, את המשמעות של רלקסציה במהלך ניתוח, אני אציג את הסרטון הזה. זה בעצם סרטון שבו אנחנו מבצעים ניתוח הרניה אצל חולה. בחלק העליון ניתן לראות את דופן הבטן, בחלק התחתון אפשר לראות את המעי, ובמרכז אנחנו מנסים לנפח את חלל הבטן באמצעות גז. אנחנו רואים שאנחנו לא רואים טוב את שדה הניתוח, ואז נותנים את הרלקסנט, ושימו לב מה קורה. אתם רואים, מתוך חלל מצומצם אנחנו מקבלים מול עינינו, ממש בזמן אמת, תנאים משופרים מאוד לביצוע הניתוח, ואפשר להשלים את ביצוע ההרניה במהירות. בסוף ההרדמה אנחנו רוצים שהפעולה של משתקי השרירים תסתיים. אז יש לנו שתי אפשרויות. אחת, לסמוך על מה שנקרא Mother Nature, על אמא הטבע שתעשה את העבודה. המטאבוליזם בגוף, תהליך שיכול לקחת זמן ארוך ולפעמים אפילו שעות. הדרך האחרת לעשות זה לתת תרופות שמסיימות את הפעילות של משתקי השרירים. וכאן אנחנו הולכים שוב בהיסטוריה לשנת 1931. שני חוקרים, אחד בשם אלישמן והשני ריינארט, שעבדו במעבדות של רוש,
מפתחים תרופה שנקראת נאוסטיגמין, היא בעצם מפותחת על בסיס של חומר אחר שנקרא פיזוסטיגמין, חומר טבע שהיה ידוע ברפואה שנים רבות. ומה עושה אותו הנאוסטיגמין? אנחנו רואים את האצטיל חולין אסטרז, הנאוסטיגמין נקשר אליו, חוסם אותו, והאצטיל חולין אסטרז לא יכול יותר לפרק את האצטיל חולין, ובצורה כזאת יש לנו הרבה האצטיל חולין בתוך המרווח הסינפטי. האצטיל חולין הזה מפעיל מחדש באופן תחרותי את הסינפסה, ואנחנו יכולים להתחיל לקבל העברה של סיגנל. כבר בעבודה בשנת 1931 אנחנו יכולים לראות את אחת מתופעות הלוואי שקשורות לשימוש באצטיל חולין אסטרז אינהיביטור. אנחנו יכולים לראות זה שריר לב של צפרדע, ואנחנו רואים פה שאחרי שהשריר מפעילים עליו נאוסטיגמין אנחנו מקבלים למעשה ברדיקרדיה, וזאת אחת מתופעות הלוואי הקשות של שימוש בחומר הזה. ישנם עוד תופעות לוואי נוספות שקשורות לשימוש בחומר. כשאנחנו נותנים אותו לחולים אפשר לקבל ליקמן אסטמוזות, הוא גורם לבחילות, עקאות, עצירת שתן והפרשות מרובות שיכולות לגרום לחסימת דרכי האוויר. יש עוד תופעה שקשורה למתן של אצטיל חולין אסטרז אינהיביטורס, וזה מה שנקרא residual cauterization. האפקט של הרלקסנטין נמשך עוד ועוד למרות שנתנו את הנאוסטיגמין, וזו תופעה שקיימת די הרבה. במאמר שאני מציג כאן מאנסטזיה אנגזיה 2015 אנחנו רואים שהשכיחות יכולה להגיע קרוב ל-60% מהחולים, לא דבר של מה בכך. כעת, מה זה גורם הדבר הזה? מה גורם ה-residual cauterization? אז קודם כל זה יכול לגרום ל... היפוקסמיה, וזה יכול לגרום לדיכוי נשימה, חסימת דרכי אוויר, צורך באינטובציה חוזרת, או אפשרות, או אקסטובציה שמתמשכת. אז אנחנו מחפשים איזשהו פתרון, והפתרון הזה נמצא על ידי חוקר צרפתי עוד ב-1891. הפתרון הזה הוא ציקלודקסטרין. הבאתי את העבודה המקורית של אותו החוקר, ששמו ויליאר, אני מקווה שאני אומר את השם נכון. ומה יש לנו בעצם? מה החומר הזה? מה זה הציקלודקסטרין? אז כמו שבת יוזיאל הייתה אומרת, במקרה הכינותי מראש, אז במקרה הכינותי מראש תפוח אדמה יפה, אנחנו מבשלים אותו, מכינים ממנו מחית, וכאן בעצם הגילוי המרעיש של ויליאר, השימוש בחיידק הזה שנקרא קלבסיאלה אוקסיטוקה. החיידק הזה גורם לסוכר שבעמילן, שמופק מתפוחי אדמה, לעבור תהליך של ציקליזציה, והוא הופך להיות ציקלודקסטרין. למעשה, יש לנו שלוש קבוצות של ציקלודקסטרינים, אלפא, בטא וגמא. מה זה ציקלודקסטרינים? מי ש... אני לא עושה פה פרסומת לאוריאל, אבל מי שיסתכל מאחורי שמפו יראה שבין רשימת התכולה שלו יש לנו גם ציקלודקסטרינים. מה אנחנו משתמשים? משתמשים המון בציקלודקסטרינים. מי שלא יודע, ביום רגיל אנחנו סופגים מסביב לנו כמעט 4 גרם של ציקלודקסטרינים, המון. אז משתמשים בו לשימור מזון בתור חומר שצובע צבעי מאכל, תוסף מזון כזה ואחר, קוסמטיקה, תרופות, טקסטילים ואחרים. כעת אני חוזר פה לרוקורוניום, לאותו מרפא שירים. הגודל של הרוקורוניום הוא 7.5 אנגסטרם. כדי שאנחנו נוכל לבצע התאמה בין הרוקורוניום לחומר, לציקלודקסטרין, החוקר בשם אנטון בום, לקח את המולקולה, הוסיף לה בקצה את הקבוצות האלו והצליח לבצע למעשה פתיחה של הבקט הזה, של הקד הזה. בצורה כזאת, מה שהוא הצליח,
הוא הצליח לבצע התאמה מלאה, התאמה מולקולרית מלאה, בין המולקולה של הרוקורוניום למולקולה של הציקלודקסטרין. וכך שהציקלודקסטרין נלכד למעשה בתוך הקד הזה. בצורה כזאת הוא למעשה מתנטרל. וזה מה שקורה. אנחנו מזריקים את הסוגמדקס, אלה, זה זרם הדם. החיה הזאת המוזרה זה הסוגמדקס, שתופס את הרוקורוניום, הופך אותו לקומפלקס, ולמעשה מבטל אותו מתוך מחזור הדם. מה הגדולה של התרופה הזאת? אם אנחנו נותנים נאוסטיגמין, לוקח המון זמן, לפעמים דקות, עד שאנחנו מקבלים חזרה של פעילות שרירים, וגם היא לא מוצלחת. כשאנחנו נותנים את הסוגמדקס, אנחנו רואים פה בגרף הזה, תוך ממש שניות בודדות, החולה שהיה ברלקסציה מוחלטת, הופך להיות בעל תפקוד שרירי תקין לחלוטין. וזה סרטון קצר שבו אני אדגים. אנחנו רואים קפנוגרף את הנשימות, מה שאנחנו מנשימים אותה עכשיו, עם 10 נשימות ועם טיידל ווליום 500. בינתיים היא באמת מונשמת ולא מנסה לנשום לבד. אבל עכשיו נראה שהיא תתחיל להתעורר. אני זרקתי סוגם הדס, כן, שתפתי אותו לתוך הברית. ונחכה. שימו לב, 30 וכמה שניות. תסתכלו על השעון שנמצא בצד ימין למטה של התמונה. נטליה? Наталья, доброе утро. Закончилась операция, закончилась. Спокойненько. Сейчас дышите сами. Глубокий вдох. Откройте глазки. Умница. Не вставайте, пожалуйста, не вставайте. Все хорошо. Сейчас я вам вытащу трубочку. Откройте глазки. Симу лев, ахула ира, визизата ядайн, вафилу умерет шалом. Как вы себя чувствуете? היא מרגישה טוב, היא אומרת. תודה, יוליה. התרופה הזאת מושלמת. התרופה הזאת ניתנה למיליוני חולים בעולם, ועד היום למעשה לא נמצא איזושהי תופעת לוואי. יש לה תופעת לוואי אחת, אתם רואים פה את שני האנשים הנכבדים, פרופסור אייסנר ודוקטור חדד, והם מאוד לא אוהבים את התרופה הזאת, כי יש לה בעיה אחת, היא יקרה. אבל אני חושב שהיא שווה כל אגורה, או כל דולר. מה זה? אני יודע. זה לא פשוט. אוקיי, אבל יש בשורה טובה. ה-FDA האמריקאי, לפני חודש וחצי, אישר את התרופה. התרופה לא הייתה מושרת, הוא אישר את התרופה. והתרופה בעצם, אנחנו מאמינים שעם כניסת התרופה לשוק האמריקאי, הם יסבסדו אותנו קצת, ונוכל להוזיל את המחיר של התרופה ולתת אותה לכל אחד. אני רק רוצה לתת פרומו קטן להמשך ההרצאה, אני מציע להישאר עד סוף ההרצאה, יהיה כדאי מאוד, יש לנו סרט מדהים, עם שחקנים יוצאים מהכלל, הסרט נקרא הישרדות, יומו של רופא מרדים, כדאי לראות, בקרוב. כולם מכירים פה את הטובוס, אני חושב רובה, כן, ככה נראה לי, את הצינור התוך-קני הזה, אני מציע כאן רק תמונה של הצינור התוך-קני ההיסטורי, שהיה בנוי מגומי אדום, אטום, וכיום הצינור שאנחנו משתמשים בו הוא עשוי PVC שקוף. אבל אני לא חושב שהרבה אנשים פה בעולם, או חלק גדול מהם, מכירים את מה שנקרא צינור כפול נהור, מה שנקרא double lumen tube. אז ככה נראה הצינור הזה. זה צינור מורכב יותר, קשה יותר וגדול יותר, ויש לו מתאם מיוחד. ואנחנו משתמשים בו למספר אינדיקציות, יש פה טבלה. שמראה את האינדיקציות, אנחנו משתמשים פה במקרים שאנחנו רוצים לבצע הפרדה בין שתי ריאות. אז במקרים שיש אבסס, אנחנו לא רוצים לזהם דימום, וניתוחים, בעצם רוב הניתוחים בכירורגית חזה היום מתבצעים בשימוש בטיוב הזה. כשאנחנו מכניסים את הטובוס הזה, אנחנו משתמשים במערכת פייבר אופטיק. המערכת הזאת בעצם
מהווה לנו גם גילוי לאיזה רע אנחנו רוצים להיכנס, ומצד שני היא גם עוזרת לנו להחדיר, היא משמשת בתוך מוביל להחדרת הצינור, ואנחנו יכולים לראות את השלבים, מכניסים את הפייבר אופטיק, מעבירים אותו באופן מבוקר לאחת הריאות, משחילים את הצינור התוך קני הכפול נהור עליו, מוציאים החוצה את הפייבר אופטיק, ובעצם בזה ביצענו את הפעולה שנשמעת על פניו יחסית לא פשוטה, אבל היא בהחלט מסובכת. הסיבוכים שיכולים להיות מהדבר הזה, זה או שזה עמוק מדי, או שזה פחות עמוק, ושני הדברים האלה לא רצויים. רק נדגים בסרטון קצר איך הפעולה הזאת מתבצעת על ידי הרופאים שלנו. זה הפייבר אופטיק שאנחנו משתמשים בו. דוקטור דני ברנדל מתמחה, מכניס את הפייבר אופטיק לתוך הצינור הכפול קנה. ומדגים למעשה שהצינור נמצא באותה ריאה שבה כיוונו. צריך לקחת בחשבון שכל פעולה של החדרה של פייבר אופטיק כרוכה בכסף. זאת עבודה שהתפרסמה על ידי גופטה בג'ורנל אוף קליניקל אנסתזיה משנת 2011, די לא מזמן, ועלות של כל החדרה של צינור פייבר אופטי לחולה מגיעה ל-$151, לא מעט כסף, פר החדרה אחת. וכאן אנחנו בעצם מגיעים לחברה הישראלית, וזו גאווה גדולה, חברה ישראלית שנמצאת לא רחוק מאיתנו, בגוש סגב, במשגב, והחברה הזאת שנקראת ETView, עשתה דבר פשוט, לקחה את הצינור התוך קני הזה, המיוחד, והכניסה לתוכו מצלמה. זה מתוך סרטון התדמית של החברה. A sterile single-use double-lumen airway tube with an integrated high-resolution camera used in lung isolation and left-right thoracic surgical procedures. החברה הזאת בחרה בנו בתור הבטה-סייט לפיתוח המוצר שלהם, וכאן אנחנו נראה איך המוצר הזה, הדאבל לומן טיוב הזה, מוחדר לחולה. אז שוב, דני, היום הוא הכוכב. אנחנו לוקחים את הצינור, מבצעים אינטובציה, מחדירים אותו, הכל בזמן אמת. באמצעות המצלמה אנחנו יכולים לראות לאורך כל הפעולה את המיקום של הצינור, וכאן אנחנו מוודאים בעצם שהצינור עבר את הקרינה, אותו הפיצול של הטרחיה, וממוקם במקומו הראוי. העבודה הראשונה שהתפרסמה, אחת מהעבודות הראשונות שהתפרסמה בתחום הזה, זו עבודה שיצאה מ... המחלקה שלנו בשיתוף עם כירורגית חזה, עבודה שבה אנחנו מראים את היכולות הגדולות של הצינור הזה ואת היתרון הגדול בקיצור משך הפעולה. זה רק אחד מהיתרונות הגדולים לשימוש בטכנולוגיה הזאת. הזכרנו קודם את משולש ההרדמה, טיפלנו בנושא של שיקוך של הרפיית שרירים, וכעת נדבר מעט ממש בקיצור על נושא של היפנוזה, של שינה. אז קודם כל, התרופות שניתנות כאן, בניגוד למה שאמרנו קודם, שהתרופות ניתנות פרנטרלי, כאן התרופות ניתנות במגוון של דרכים. אפשר בצורת מתן תוך ורידי, תוך שרירי, באינלציה, מה שראינו קודם בסרטונים, ובדרך אינטרלית אפשר לתת אורל, נזל, רקטל, בעצם מגוון עצום של דרכי מתן. וכאן אנחנו הולכים שוב מעט להיסטוריה. זאת חברה ישראלית בשם SRD שורשים שפעלה בשורשים, אחת מהיישובים שנמצאים בגוש משגב. החברה הזאת פיתחה לפני סדר גודל של 17-18 שנה מכשיר שנקרא סרבוטרק. והמכשיר הזה בשלב מסוים גם היה אצלנו. מה שהמכשיר עשה הוא בעצם
בדק את גלי המוח, את ה-EEG, ובצורה כזאת הוא ניסה לברר, ניסה להסביר לעצמו מה יהיה עומק ההרדמה. המכשיר הזה לצערים הרב לא זכה להצלחה, אבל קמו לו חיקויים, והחיקוי נקרא טכנולוגיה קצת יותר מתקדמת, שנקראת BIS, B-Spectral Index, והוא קובע את עומק ההרדמה. וכאן אנחנו יכולים לראות בתמונה את הסולם שבו אנחנו בודקים את עומק ההרדמה, זה בין 0 ל-100, כש-100 זה ערנות ו-0 זה מצב מאוד לא טוב, והחולה נמצא בדרך כלל במהלך ההרדמה בין 40 ל-60, זה המצב שאנחנו יכולים להניח די בביטחון שהחולה נמצא בהרדמה. ויש לנו את המכשיר הזה, יש לנו בחדרי ניתוח ואנחנו משתמשים בו, וכאן אנחנו יכולים לראות איך בעצם מבצעים את את ההנחה של המכשיר הזה על החולה בזמן אמת. דוקטור וסיל הראצ'ה, רופא מומחה שלנו, לוקח את הפרוב, את הגלאי הזה, מניח אותו על מצח החולה, במקרה זו חולה, ואנחנו מקבלים כאן את עומק ההרדמה, 47. החולה הזאת נמצאת בהרדמה טובה. ושוב, מי שעוד לו כוח להחזיק, אני מציע שוב, לחכות לסוף ההרצאה, יהיה שווה, מבטיח. הדבר הנוסף, הדבר האחרון בעצם במשולש ההרדמה שדיברתי עליו, זה אנלגזיה. שוב, אפשר לתת אותה בדרכים רבות ואפילו יותר מגוונות מאשר מה שדיברנו קודם. אפשר לתת אותה בדרך פרנטרלית, IV, IM, אפשר להזריק אותה להזרקה אפידורלית, מה שנקרא נרו-אקסיאלית, לעצבים פריפריים. בהקשר הזה של הזרקה נרו-אקסיאלית, הזרקה אפידורלית, אני רק רוצה לציין שאנחנו משתמשים באמת בטכנולוגיות מאוד מתקדמות בחדר לידה. דוקטור פיליפה בקסיס משתמש במה שנקרא walking epidural, וגם שיקור כאבים בדרך מאוד מאוד מתקדמת, שאנחנו אולי בהזדמנות אחרת נציג אותה. אפשר לתת, להשתמש בחומר בהזלפה מקומית, ואפילו בדרך אנטרלית, באותם חומי הרדמה. כשאנחנו מדברים על כאב, כאב זה משהו מאוד סובייקטיבי, זה לא משהו שאפשר למדוד אותו באופן מוחלט, לפחות עד לאחרונה. עכשיו, במהלך הרדמה אין לנו סובייקט, יש לנו חולה מורדם, אנחנו יכולים לדעת מה מצב הכאב, האם החולה סובל מכאב, לא סובל מכאב. אז יש לנו נמצאים לא ישירים, אנחנו יכולים להשתמש בכל מיני מדדים אחרים לא ישירים. למשל, אפשר לבדוק את הדופק של החולה, אפשר לבדוק את ההזעה שלו. חולים לפעמים, אנחנו רואים דמעות במהלך ניתוח, או מצב האישונים שיכול גם לרמז. יש כל מיני מדדים אחרים שמופיעים פה, אבל במהלך הרדמה הם הרבה פחות רלוונטיים. ואפשר לרכז את כל הממצאים האלה בלחץ דם, דופק, הזעה, דמעות, שזה לא מספק, זה במפורש לא מספק. כעת, אם אנחנו משתמשים באחד מהמדדים האלה או בשניים מהם, אנחנו יכולים לראות שהיעילות, היעיל שלהם מאוד מאוד נמוך, הוא נע בסביבות 50-60%, שלמעשה או כן או לא, אנחנו לא יכולים לדעת אם החולה חש כאב או לא במהלך הרדמה, וזה חשוב מאוד. וכאן בעצם נכנסת שוב חברה נוספת, החברה שנקראת מדסנס, שגם היא בחרה בנו בתור הבטא סייט העולמי של החברה, ואנחנו באמצעות הטכנולוגיה שלה, שמבוססת על בדיקת מדדים פיזיולוגיים מרובים ואינטגרליים מסובכים, אלגוריתמיקה מאוד מאוד מסובכת, אנחנו מצליחים להעריך בצורה מאוד מדויקת את מידת הכאב של החולה במהלך הרדמה. וזה סרטון תדמית של החברה שהתפרסם ב-The Marker. This is a recording with our system during surgery. Our monitor acquires multiple physiological signals, and using advanced machine learning algorithms, we process and analyze the data in order to find what we call the signature of pain.
We report this index in real time by a continuous number here that actually says to the anesthesiologist what is the level of pain, or more accurate, the nociceptive response during surgery. This is the system that captures the data for our study. Eventually, this is the interesting part, the pain assessment index with its trend, and this is what I would like to see in the standard monitor that I use during anesthesia. I would like to see another waveform that follows the pain index. העבודה הראשונה שפורסמה, פורסמה על ידינו, בעיתון שנקרא Journal Clinical Monitoring Computing ב-2013. העבודה הזאת זכתה לחיזוק נוסף על ידי הקבוצה מליידן, קבוצה של דהן וחבריו, שמוכיחות שהטכנולוגיה הזאת מאוד מאוד פיזיבילית, מאוד מאוד טובה, היילד שלה מאוד מאוד גבוה, ואנחנו מאמינים שהמוצר הזה ילך ויתפוס את מקומו בעולם ההרדמה. וכאן אנחנו מראים בעצם מה המשמעות. המוצר של מדסנס, המוצר שבדקנו אצלנו, היכולת שלו לגלות כאב מגיעה ל-94% ביחס למה שאמרנו 50-50, ביחס לכל שיטת מדידה קיימת כיום. נושא נוסף ששייך לתחום הטיפול בכאב זה שימוש בחסימה עצבית פריפרית, חסימה של עצבים פריפריים. היתרון הגדול שלה, דבר ראשון, אנחנו לוקחים את החומר האדמה המקומית ומזריקים אותו כמה שיותר קרוב לעצב עצמו, ממש בקרבה המקסימלית שאפשר, כמובן בלי לפגוע בעצב. מה היתרונות? דבר ראשון, אנחנו מקלבים חולה ער, אנחנו יכולים לספק כאב, שיקור כאב לשעות ארוכות לאחר הניתוח, לא משתמשים באופיואידים, שהיום זה נחשב צרה צורה, החולה יציב מאוד מבחינה המודינמית, ודבר אחד טוב, מה שדיברנו קודם, החומר הוא זול. אז מה אנחנו עושים? יש לנו כמה שיטות לבצע את הפעולה, בעבר השתמשנו בעיקר באנטומיה. בנינו על אנטומיה, ידע מעמיק באנטומיה, ציירנו על החולים, והחדרנו להם את התרופת ההרדמה המקומית, כמה שיותר קרוב לעצב, לפעמים אפילו דקרנו את העצב, זה היה מאוד לא נעים. אז זו טכניקה שאנחנו לא משתמשים בה. הדרך האחרת היא לגרות את העצב באמצעות מחט שיש לה בקצה מגרי חשמלי, וכאן אפשר לראות בסרטון איך זה נראה. אנחנו רואים את הרעידות האלה, אלה רעידות למעשה שנגרמות כתוצאה מהאות החשמלי שאנחנו, המגרי החשמלי של העצב. והדרך האחרונה שאנחנו משתמשים בה היא שימוש באולטרסאונד. אנחנו יכולים להבחן בדיוק מרבי את המיקום של העצב. אגב, הקורס הראשון שהתקיים בנושא הזה היה אצלנו בבית חולים, פעם ראשונה בעצם שנחשפנו שהטכנולוגיה הזאת בכלל קיימת, ומאז הטכנולוגיה הזאת יותר ויותר פורצת דרך. יש לנו עם שני אולטרסאונדים שמשתמשים בהם ללא סוף בחדר ניתוח, והיינו מאוד שמחים לקבל עוד ועוד. וכך נראית הפעולה בזמן אמת בחדר ניתוח. זה הולך לעיתון של רמב"ם? דוקטור ארקדי בסקביץ' מבצע את הפעולה, פעולת החסימה העצבית הפריפרית. חסימה של עצב פמורלי. מכניסים קטטר למיקום עצמו. מוודאים את המיקום, מקבים את הקטטר למקומו, והקטטר הזה יכול להישאר במקומו זמן ממושך. תודה, ארקדי. וגם כאן יש חידושים, ושוב, מארץ ישראל. אז ליד שלומי, ישנו אזור התעשייה של שלומי, חברה ישראלית בשם MFS, מפתחת קטטרים
מתקדמים ביותר, ממש משהו חללי. אגב, החברה הזאת נמכרה לאמבול לפני שנתיים, עשו אקזיט יפה מאוד. אנחנו רואים פה מיכל, שלתוכו אנחנו מזריקים את חומר אדמה המקומית, והמיכל הזה מחובר לקטטר שנמצא, שאותו הוחדר, קודם בשיטה, בסרטון שהראינו, והדבר הזה נמצא אצל החולה, החולה משוחרר לביתו, מטופל בכאב, הוא יכול להישאר עם, השיקור כאב הזה ימים ואפילו שבועות. וכאן אני אתן הרי סרטון. היום סבלתי, באמת, ממש כאובה. גם עכשיו ממש כואבת לי היה. וזה אחרי... עולה שהגיעה לטיפול, אנחנו מזריקים, כאן אלכס טנסקי, האח הנפלא שמטפל בנושא של שיקור כאבים במחלקות לאחר ניתוח. תראו איזה פעולה ארוכה, מזריקים את כל המזריקים האלה לתוך לתוך המיכל הזה, ועם המיכל הזה החולה הולך הביתה. מתנפח, אז זה מתרוקן, אז הכוח שלו שונה בין שהוא מנופח עד הסוף, הוא דוחף יותר חזק ובסוף פחות. ופה זה לא יכול להיות, זה צריך לתת נפח קבוע. אז יש פה איזו שיטה שהוא לוחץ באותו כוח, גם שהוא מנופח עד הסוף וגם שהוא רק. זה מה שהוא מוכן. מה שאתה ממלא לפה, לכמה זמן זה מספיק? מספיק לאיזה שלושה ימים, משהו כזה. וכאן אנחנו רואים את החולה שנהנית, אחות מבית החולים, לא רציתי להציג אותה במלואה, אבל היא פשוט מראה איך היא יכולה להשתמש באמצעות הטכניקה הזאת, להפעיל את המרפק שהיה קלו, וזה יתרון פנטסטי. דבר נוסף שאני רוצה לקראת סוף ההרצאה, להציג את מרפאת רום הרדמה, בהחלט מפעל גדול ויפהפה שנמצא, למי שלא יודע, בקומה הראשונה של בניין, של הבניין המרכזי שלנו, בניין עופר. יש מתחם קבלה יפהפה, מרפאה עצמה מקסימה עם התקרה, תקרת השמיים המיוחדת הזאת, ויש לנו בתוך המרפאה, בתוך המרפאה הכללית, יש לנו את מרפאת רום הרדמה, שבה אנחנו נותנים לעשות את שירותים של הכרת החולה לפני הניתוח. וכדי להדגים את זה, יש לנו סרטון שהכינה פזית גלבר, האחות שמרכזת את נושא מרפאת רום ההרדמה. שם הסרט, משי הולכת לניתוח, 12,000 נכון לפני יומיים, 12,678 צפיות ו-64 לייקים. זה לא רע. אז זאת המרפאה. המתנדבת הסתכלה בתיק, לקחה מדבקה ונתנה לי גם מדבקה צבעונית. חיכינו וציירתי עד שהגיע תורי. האחות פזית שאלה אותי איך קוראים לי. בדקה מה כתוב בתיק וגם היא שאלה את אמא מלא שאלות. כל היום שואלים אותי שאלות. כאן פזית מסבירה לי מה הולך לקרות מהרגע שיגיע לחדר הניתוח, ושמאוד חשוב לא לאכול 6 שעות לפני הניתוח. ואפשר לשתות מים עד שעתיים לפני הניתוח. היא גם הסבירה שיש ילדים שנרדמים במסכה בחדר הניתוח ליד אמא, והראתה לי על הבובה, ואפילו נתנה גם לי להרדים את הבובה. ויש גם ילדים שנרדמים בחדר הקבלה כשהמרדים מרכיב עירוי ושם תרופה. היא אמרה לי שאוכל להביא איתי את הבובה שלי. לפני שיצאתי, היא הבטיחה שאיך שיצא מחדר הניתוח, אמא תהיה איתי. אחר כך נכנסנו למרדים דוקטור להבי. הוא הסתכל בדפים שבתיק וכתב בדף משלו ושאל אותנו שוב שאלות. המרדים הבטיח שכשאימא תצא, הוא ימשיך לשמור עליי כל הניתוח והזכיר שוב על הצום. ושוב, הגענו סוף סוף לרגע שחיכינו לו כולם בחיליון עיניים. הישרדות, יומו של רופא מרדים. לצורך הסרטון הזה גייסנו שחקנים בהחלט משובחים, אחד מהם נקרא צ'ארלס ספנסר צ'פלין, שהוא משחק היום בסרטון שלנו בתפקיד המרדים. הקריאה הרפואית לבריאות האדם. עדי ניתוח, המרדימים מגיעים. לא צריך להציג.
כמובן, מנהל עסוק מאוד, לוקח את העיתון. יש לו טלוויזיה גדולה מאוד בחדר, הוא רואה כל מה שקורה בבית חולים, תיזהרו. חדר ניתוח, המרדים, חולה אחרי חולה. נכנס, עוד חולה, עוד חולה, עוד חולה. מהר, קצת מגרד פה ושם, לא נורא. וזה אני הרשע. ברוכים להשם. גילה אותו. הנהלה בביקור. הנסה הרפואית שלנו הצליחה לבצע מערכת שיכולה לייעל כמה שיותר את הפסקת האוכל. אגב, אני מציע לתת את זה לא רק בחדי ניתוח, אלא לכל הבית חולים. ולניקוי שיניים. על חשבון הבית. אז זאת הרצאה, זאת השקופית האחרונה. אני מודה לכולם, לכל הצוות הנפלא שיש לנו, לרופאים המרדימים, להתעוררות, לאחיות חדי ניתוח, לאשפוז יום, מזכירות, מתנדבות, שירות לאומי, אספקה סטרילית, דוברות. בקיצור, תודה רבה לכולם.